מעבר למשהו קצת יותר חגיגי, תוצרת כחול לבן, יום כחול לבן היום בכנסת, יש שדולה שמקדמת מוצרים תוצרת הארץ, חברת השדולה הזאת, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', שלום לך. מעבר חד מאוד מכל העניינים הבוערים האחרים. זה לא מעבר כזה חד, לא? אנחנו מדברים כאן על עניינים לאומיים, על חוסנה של המדינה, ותעשייה כחול לבן זה בפירוש קשור קשר ישיר לחוסנה של הכלכלה הישראלית, החברה הישראלית ומדינת ישראל. אני מניחה שזה נקבע מראש, למרות שזה נשמע כאילו זו תגובה ציונית הולמת, לאיום שהשמיע ראש הממשלה בשבוע שעבר, ואמר אנחנו נייבא חלב אם כל הגורמים המעורבים בדבר לא יורידו את מחירי הקוטג'. כן, מדובר על יום שתוכנן מראש, ומדובר על תזה שלמה, ואני כמחוקקת, אחת המשימות המרכזיות שלי, לגונן על תוצרת כחול לבן, לפתח אותה, ולשאוף כל הזמן להגדיל דווקא את הייצוא, ולאו דווקא את היבוא. בסופו של דבר, התעשייה הישראלית היום מייצאת 40% מתוצרתה, היא הבסיס של החברה הישראלית, לא רק כספקית מקומות עבודה כמובן, לא רק כמשלמת מיסים, אלא גם כאחראית ישירה לצמיחה, וכל עוד אנחנו לא נדע לתחזק את התעשייה הישראלית שלנו, ואם תרצי נוסיף עכשיו בקונטקסט העדכני את החקלאות שלנו, אז אנחנו נלך ונדאח, בוודאי שלא נלך ונגדל. כן, אני רוצה לצרף לנו את אריק רבלסקי, יושב ראש, שלום לך. יושב ראש התאחדות התעשיינים במרחב ירושלים, ואתה מבעלי שיש ירושלים. אני רוצה לשאול אותך, אם יש פסדה של כחול לבן, תוצרת הארץ מצד אחד, מצד שני, גם הצרכנים, לא רק הממשלה ואולי גם הכנסת צריכה לחוקק, בעצם אומרים, אם יש שיש תוצרת איטליה לצורך העניין, או אם יש רעיתים תוצרת, לא יודעת, ארצות הברית או כל מקום אחר, אז זה הרבה יותר קורץ לצרכן הישראלי, לא רק בגלל המחיר, אלא גם בגלל האיכות. הצגת אותי בתפקיד הציבורי שלי, אבל הגאווה שלי שאני תעשיין, אני דור שלישי של תעשיינים שמייצרים ומייצאים לכל העולם אבן ירושלמית, אולי המוצר הכי ירושלמי שיש. ואני גדלתי בבית שנשם תעשייה ונשם גאווה לאומית במוצר שלנו. אפשר להגיד שבמשפחה שלנו המפעל הוא הבן המועדף. עכשיו, אני לא נגד תחרות, מייבאים לישראל, אם את לוקחת את הענף שלי לדוגמה, שיש מכל העולם, שיש מאיטליה, שאין לנו בעיה עם זה, כי שם העלויות דומות לשלנו, אבל כשמתחילים להביא שיש מטורקיה ושיש מסין, כמובן שאנחנו לא יכולים להתחרות. והיכולת שלנו להתחרות היא רק על ידי פריצה לשווקי חול, שם דווקא מעריכים את האיכות שלנו יותר מבשוק שלנו. למה? למה פה מעריכים פחות? המחיר משחק המון. הגופים הציבוריים ש... אני מאוד גאה באיך ששלי דיברה, אולי צריכה להיות נציגת ההתאחדות בכנסת, שלי. אגב, אני נציגת התעשיינים בכנסת. התעשייה האמיתית, אני לא מדבר על הטייקונים. בוא נפריד. אלה שבאים עם ה... אתה יודע מה, אולי באמת זו הזדמנות לעשות סדר בדברים. יש תעשיית אמת, כלכלת אמת, שמייצרת, בין אם זה לואו-טק ובין אם זה הייטק, שמייצרת, שמגבירה צמיחה, שמספקת מקומות עבודה, שמפתחת את המשק, ויש תעשייה של תרגילים פיננסיים. ותעשיית התרגילים הפיננסיים מחלישה את המשק, מגדילה פערים, לוקחת מקומות עבודה ולא מייצרת מקומות עבודה. ולכן אני באמת מגינה גדולה של התעשייה הישראלית מלואו-טק ועד הייטק, אבל ברגע שזה מגיע לתרגילים פיננסיים ספקולטיביים על חשבון העובדים, על חשבון המשק, אז בוודאי שצריך להפריד. אבל צריך לומר את האמת, שחולצה שמביאים אותה מסין וחולצה שמיוצרת בארץ, גם אם התוצרת הישראלית היא באיכות גבוהה יותר, עדיין תוצרת סין נמוכה בהרבה. כלומר, היבוא הרבה פעמים הוא הרבה יותר קורץ לצרכן הישראלי בגלל המחיר, האטרקטיבי. בואי נגיד לך איזה שני דברים. קודם כל, אנחנו לא יכולים להתחרות עם סין. אנחנו צריכים להחליט מה אנחנו. האם אנחנו סין או האם אנחנו מדינה ממדינות ה-OECD, מהמדינות המפותחות. נכון, אבל השכבות החלשות שאת הרבה פעמים נוחמת בעבורם. יותר קל לקנות את החולצה תוצרת סין, גם אם בכביסה יורד קצת הצבע. אורית, קודם כל, לא, אנחנו לא יכולים להתחרות עם סין, זאת עובדה. את רוצה שישלמו אצלנו דולר ליום כמו בסין? מה אז תעשי עם אותן שכבות חלשות שאת כל כך דואגת לחולצה שלהן בשקל? אגב, הן לא ישלמו שקל כי מתח הרווחים של היבואנים ושל רשתות השיווק יהיה גדול מאוד על חשבון אותו פער. אבל תחשבי, אנחנו, מה היא המילה אנחנו? אנחנו זה לא רק הצרכים.
הצרכנים. את ואני, כל היושבים בחדר הזה, אנחנו גם אנשים עובדים. ביום שבו כל התעשייה תצא החוצה מישראל, לא יהיו עובדים שיוכלו לקנות אפילו חולצה ב-20 שקל. פרנסה של אדם היא הדבר הכי חשוב לקיומו. היא יותר חשובה אפילו מהקוטג', אפילו מהקוטג', בוודאי מכל דבר אחר. ואם אנחנו פותחים את עצמנו ליבוא בלי שום בקרה, בלי שום מכסות, בלי שום דבר שכל מדינה נורמלית עושה, אנחנו גוזרים על השמדה של חלקים שלמים של התעשייה הישראלית, וגם מקפרים את החברה הישראלית. הדוגמה הקלאסית זה הטקסטיל, ואני לא רוצה לגזל פה זמן, אבל אם יהיה לי זמן אני אתן דוגמה מזה. אוקיי. ואני הייתי מוסיף על זה, אני חושב שהמילה עצמאות, עצמאות של מדינה, זה היכולת שלה לייצר את הצרכים שלה. אם אנחנו נהיה תלויים בכל העולם על הייצור שלו, שהיום הוא זול, אנחנו לא יודעים מה יהיה בסין מחר, אנחנו לא יודעים מה יהיה בסחר בינלאומי, ישראל נמצאת תחת מתקפה של חרמות בינלאומיות, מה יקרה אם כל זה ייפסק? נגיד, אנחנו לא יכולים לעשות את הכל לבד. אבל עדיין, אם אנחנו נחזור רגע לעניין הקוטג' כדוגמה, שדיברו על כך שהקוטג' בארץ עולה פי שניים מה שעולה בארצות הברית, אבל השכר בארץ הוא מחצית משכרם של העובדים בארצות הברית. לא, נעשה את זה פשטני. קרוב למציאות. נעשה את זה פשטני. אז מה רוצים גם הצרכן הישראלי? אני לא הייתי רוצה לדבר דווקא על הדוגמה הזאת, דווקא הייתי מדבר על הדוגמה של התעשיות שכן מתחרות ביבוא. התעשיות שכן מתחרות ביבוא, אני הייתי מצפה מיום כחול לבן בכנסת, שיצא בשתי הכרזות. אחד, שיצא בהכרזה על חינוך, על חינוך לכחול לבן, שיתחיל מלמטה, כמו שאני קיבלתי בבית. כי חינוך של כחול לבן, חינוך של גאווה לאומית, מביא אנשים להבין, כשהם קונים כחול לבן, הם דואגים לעובדים ולתעשייה הישראלית. ושתיים, הממשלה, זה גוף סכיזופרני. מצד אחד, הוא עושה קמפיינים של כחול לבן, אבל מצד שני, זה הגוף, משרדי הממשלה, זה הגוף הכי גדול, שמעדיף סחורה מיובאת על סחורה מקומית. כן, עד כדי כך, אני אומר שצריך להעביר בחוק שהדגל, לפחות סמלי המדינה, יוצרו כאן בארץ ולא יביאו אותם מחוץ לארץ. הדגל אורית זה חוק סימבולי, אבל במקביל זה חוק משמעותי, כי באמת זה מגוחך כשנשיא המדינה או ראש הממשלה נועמים ביום העצמאות ומאחוריהם יש דגל ישראל made in China. זה שיא האבסורד. זה לא ציוני, זה לא כלכלי, זה לא חברתי, זה לא כלום. אבל יש חוק שהוא יותר רחב וכיף, שלקח לי 4 שנים לחוקק אותו, אבל הוא חוקק. זה חוק הטקסטיל הביטחוני, שמחייב את משרד הביטחון, המשרד לביטחון פנים, השב"ס, משטרה, לרכוש את הטקסטיל שלהם בישראל. זה חוק, אורית, תביני, זה חוק שייצר תוך חודש אחד 1,000 מקומות עבודה חדשים במשק, במקום לשלם דמי אבטלה, במקום לטפל בילדים של המובטלים, במקום תשלומי העברה. חוק שהוא זול יחסית, הוא עולה כמה עשרות מיליונים, והתוצר שלו הוא פשוט הרבה יותר גבוה. עכשיו, יש הסכמי סחר בינלאומיים, יש אמנות בינלאומיות, צריך לעמוד בהן. אנחנו הרי רוצים להיות מדינה שסוחרת עם העולם, וזה הדדי. אבל אנחנו לקחנו, אנחנו נתונים לגמרי בבינות. אנחנו לקחנו את זה למקום הכי קיצוני שאפשר, ואנחנו לא מגינים על התעשייה שלנו, אפילו לא כמו שארצות הברית הקפיטליסטית מגינה. אנחנו במקום הכי גרוע מהבחינה הזאת, ויש לנו הרבה מאוד מה להשתפר. טוב, אז מהנקודה הזאת אפשר רק לעלות מעלה, חברת הכנסת שלי, יש לי כבוד. נקווה. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', אריק גרבסקי, תודה רבה לשניכם שבאתם.